עם ישראל, שבוע טוב, התעוררנו לבוקר של בשורות טובות, לבוקר שמתקיימים דברי הגמרא לפני 1500 שנה, נבואה של ממש במסכת יומא דף י' עמוד א'. אמר רב, עתידה פרס שתיפול בידי רומי, גזירת מלכי. פרס זה איראן, מדברים שם עד היום פרסית. רומי, אומר המהר"ל מפראג מלשון רום, זה המעצמה הגדולה של אדום. אומר הרבי מלובביץ', רומי היום זה ארצות הברית. איך ארצות הברית מנצחת את איראן, ואנחנו בצעדי ענק לגאולה השלמה, זה גזירת מלך. אומר התוספות לפני 800 שנה במסכת יומא, זה מה שיהיה לפני ביאת משיח, אחרי זה ביאת משיח. וכמו שאומר התרגום יהונתן בן עוזיאל על דברי התורה בפרשת בראשית, בברית בין הבתרים לאברהם, והנה אימה חשיכה גדולה נופלת עליו, זה רומז על כל הגלויות. נופלת, זה האחרון, זה איראן. למה נופלת? כי אין לה תקומה.